לרדת למטה? כן? יאללה, בוא נרד למטה. בוידה, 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 בוידה. בוידה, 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 בוידה. נו, הנה, כבר יורדים למטה, כבר. כן, רגע, רגע. ככה, ככה, אני אחזיק את הפלאפון. בוא נרד למטה? כן? רגע, אני אקום. בואי. בואי. בואי יורדים למטה, בואי. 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 תרדי למטה, כמה את? נו, תרדי למטה, תרדי. יופי, כל הכבוד.